בעקבות השריפות שבוערות ברחבי הארץ, חברת החשמל פועלת במתכונת חירום. ביישובים בהם משתוללות שריפות, אנו נדרשים להפסיק את הספקת החשמל מטעמי בטיחות. עובדי חברת החשמל נמצאים בשטח וערוכים לטפל סביב השעון בפגיעות ברשת החשמל. איתכם בכל רגע, חברת החשמל. בוקר טוב, השעה 8 באולפן, יוסי פישר. גל השריפות נמשך לאורך כל הלילה. 25 צוותי כיבוי נאבקים גם בשעה הזו בשריפת חורש גדולה סביב המושב בית מאיר שבערי ירושלים. כתבנו רועי ינובסקי על אירועי הלילה שם. זה התחיל סמוך לשעה חצות ביער, סמוך לבית מאיר שם.